שמיר אינדר, שלום. אהלן, בוקר טוב. מה שלומך הבוקר? ברוך השם. יופי. ברוך השם. את תהיי שם? ותבקרי כן. במרתף? אני אהיה שם ואבקר במרתף, אני גם אקרא קטעים משירים שלו. התבקשתי והסכמתי בחפץ לב, אם כי זו לא קריאה קלה, אתה יודע. כן. אלה לא נוסחים קלים, בנוסח התקופה, אבל לא ב... בשפתנו אנו. כן, תגידי, שמירה, ספרי לנו קצת על האיש הזה, שאני מבין שסיפור חייו היה לא פשוט, כלל ועיקר. קודם כל זה התחיל טוב, אמא שלו מאוד מאוד אהבה אותו, והוא היה מאוד מאוד קשור אליה, והיא הייתה עושה כל מה שהוא רוצה. יש סיפור שרץ במשפחה שכשהוא היה ילד הוא ביקש פרוסת לחם עם חמאה עד התקרה, אז אמא שלו החכמה והאוהבת העמיסה שולחן על גבי שולחן, על גבי שולחן, על גבי כיסא, והגיעה עם פרוסת הלחם והחמאה עד לתקרה. העיקר למלא את רצונו של הילד. אמא יצירתית. אמא יצירתית, ילד דורש. ילד דורש. הוא נולד בגליציה, נכון? הוא נולד בזלוטשוב, בעיירה זלוטשוב. אגב, ששם גם נולדו שני הוריי והכירו שם. אחר כך אבי בארצה וחיכה לאימי 10 שנים, עבד כאן בקליה, בסיטות אבן, למד הנהלת חשבונות, ואז הוא כתב למכתב שקראו אותו בכל העיר זלוטשוב, הוא כתב, 10 שנים עבדתי בשביל אסתר, אז היא באה ארצה. אז הוא עצמו חיבר פואמה שקראו לה אוסטריה, שאותה הוא הקדיש לה... קיסר, פרנץ יוזף, שניק לו פרס על השיר הזה, וזה מעניין. אגב, לפני שאתה ממשיך, סליחה שאני קוטעת אותך, יש סיפור שכאשר הקיסר העניק לו את הפרס, שהיה איזה מטבע זהב או משהו, עמד לידו סגנו של הקיסר, ונפתלי הרץ הקטן אמר לו, אני רואה בעיניים שלך שאתה מקנה שאני מקבל. ככה, קבל העם ועדה. בלי חשבונות. הוא היה בן אדם בלי חשבון. אני רואה שה-DNA עובר במשפחה, שמיר. תודה לאל, אני מודה לו מאוד על כך. כן. תגידי, אני מבין שבעצם מהלך חייו היה אחר כך קשה יותר, נכון? הוא למעשה סיים את חייו לא בארץ, הוא עזב את הארץ. לא, בניו יורק, הוא נפטר בניו יורק. אבל הוא היה בארץ בתור מזכירו של הלורד אוליפנט. Okay. וגם לטענת חלק מהחוקרים לפחות קיים יחסים אינטימיים עם אשתו מאחר שבני הזוג אוליפנט האמינו שהם צריכים לקיים יחסי מין עם הילידים okay. כדי להשביח את הגזע, בכל אופן הם לא קיימו יחסי מין בינם לבין עצמם כנראה כך על פי המסופר. עם נשים הוא היה דווקא מאוד מוצלח, אני רואה תמונות שלו ואני יכולה להבין למה, עם השיער הארוך המטולטל עד לחזה, אני אוהבת את זה, עם מבט ממזרי בעיניים. תראה, ממזר הוא היה גם, הוא נסע לניו יורק, הוא כתב שם יום אחד, הוא הפיץ הודעה שהוא נפטר. הכל בשביל לבוא לבית הכנסת אחר כך ולשמוע את ההספדים עליו. כן. איזה מקסים. שובב. כן, תגידי, בואי נחזור ל-1886. קצת קשה לי, אבל אני בבקשה. יצא לירושלים קובץ השירים הראשון שלו, שנקרא ברקאי. ברקאי, כוכב השחר. כוכב השחר. שם נמצא השיר תקוותנו. נכון. כך זה נקרא, במקור. נכון. והוא גם שונה ממה שאנחנו שרים. כן. יש שם שתי שורות. ששונו עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה הנושנה. לשוב לארץ אבותינו, עיר בה דוד חנה. נכון, כן. אני יודעת את זה בעל פה מגיל צעיר מאוד. אגב, לא שאלת אותי איך זה להיות אימבר בתור ילדה, בתור בן אדם צעיר. והרני שואל. והרני משיבה. בבקשה. שאלף זה היה מאוד כיף, כי הייתי בראש, אתה זוכר שקראו שמות לפי סדר א' ב'? בוודאי. אז הייתי תמיד בראש הרשימה. כמעט תמיד. ואם קראו מהסוף להתחלה אז הייתי בסוף הרשימה שזה היה עוד יותר טוב אבל אז כל אחד, אני לא מדברת על המורים, אני מדברת על התלמידים, כולם ידעו מי זה נפתלי הרץ אימבר. היום תשאל אנשים, אם הם לא יודעים מי זה בן גוריון, איך הם ידעו מי זה נפתלי הרץ אימבר? אני מסכים איתך לגמרי. אז היה כיף גדול, כי תמיד קיבלתי הערכה שבגיל מסוים אמרתי
די עם הערכה שמגיעה לי בזכות אבות או סבים או בן דוד של סבא, הגיע הזמן לעשות לביתי במובן של שאני אהיה שווה. ואת אכן שווה. תודה מותק. שמירה אינדר, מהקרייניות המופלאות של הרדיו. תודה רבה, אז אל תשכחו מוזיאון ראשון לציון, ביום העצמאות נפתח לקהל, המרתף על שם אינדר, ויהיה כיף גדול. יהיה כיף גדול. שמירה אינדר, תודה רבה לך. תודה יואב. והנה התקווה. אימבר שמשפחה נפתלי הרץ קידומת אימבר נפתלי הרץ היפי עברי ראשון היום על כל לשון השיר שלו התקווה השלגר של הרדיו כשהולכים לישון אימבר אהב נשים, אהב פרסום ויין אימבר הטריד אישים, בשביל קצת פרנסה מה הוא כבר לא עשה, את מי הוא לא שיגע תראו לי ג'וב אחד שיש, שאימבר לא ניסה אז כשאני יושבת בקורסה ואני מדברת בצלילות דעת, אפשר לחשוב, אפשר להמשיך את זה. למה לא להמשיך את זה? אז לא, אבל בלהיפרד, אין מה לעשות. מה אתה אומר כשאתה נפרד? לא מהחיים. אתה אומר למישהו להתראות ביי, נכון? זהו, אז להתראות ביי. כן, אולי אתה לא המשורר האידאלי, אבל אני מבסוט ממך נפתלי אימבר היה מוכן לכל מקום לנסוע לבדוק עם את שירו שרים בכל כולם היה ניצב מולם עומד ומנצח לרוב היה פשוט נזרק מואף מן האולם פעם כתב מכתב ולעיתון הודיע אימבר נפטר ומת ותכף לזכרו הספד גדול וחם שם בעיתון הופיע ואימבר את שבחי עצמו היה יכול לקרוא או אימבר נפתלי הרץ הלב קצת מתחמץ כל כך שונה כל כך אחר בהדימוי של משורר של איש שקט עצוב מופנם שעל כתפיו מסע העם כן אולי אתה לא המשורר האידאלי אבל אני מבסוט ממך נפתלי כן אולי אתה לא המשורר האידאלי אבל אני מבסוט ממך נפתלי קולות בלב בנימה נפש יהודי הומיה עוד בליבה פינימה נפש יהודי הומיה ולפהתי מזרח אבל הייתי שרה
זולרי כאלה בקול מטומטם. נענשתי על זה שלא הופעתי, איחרתי למסדר קבלת פס ביום שישי, שללו לי את הפס. אמרתי למפקד, אתה תהיה בבית בשישי שבת? אמר לי, כן. אמרתי, גם אני אהיה. יצאתי דרך השער, לא התחמקתי דרך השדות. באמת, אידיליה, אוטופיה. סקס, סמים ורוקנרול. סקס, סמים ורוקנרול, למחביר. לגמרי. כשאני לקחתי את הטריפ הראשון שלי, את ה-LSD הראשון, כל החבורה שמסביבי ידעה שזה הטריפ הראשון שלי. אז בכל מקום הגישו לי או פרח או משהו להריח, או במדיטרניאן קופי האוס נתנו לי גלידה רבת שכבות וקצפות. ליוו אותי בדרך לחיל הקמפוס, יש שם גשר ונחל וכאלה. שמרו עלייך גם. שמרו עליי והדריכו אותי. כן. וואו. זו הייתה החוויה. כשבאתי לארץ וגיליתי שזורקים LSD לכוס של מישהו שלא יודע ולא מוכן לזה, אני הזדעזעתי, זה מחמיץ את כל המטרה שלו. כשאתה יוצא למסע LSD, אתה יוצא למסע פיזי ורוחני עמוק, שיכול להיות בעל משמעויות רבות לכל החיים שלך. כמה זמן היית בארצות הברית? 4 שנים. ואז אני חוזרת, אבל בדרך מפותלת, כדרכי. אני נוחתת בלונדון, אני חיה שם 3 חודשים, בדירה שצריך לשים 2 pennies לחימום ולמקלחת, וזה למקלחת משותפת. גם כן עם בן זוג, איזה ילד שמצאתי לי שם, ואני אומרת ילד, הוא יצר ממני בשנתיים, 3. ואז אני רואה, אני לא זוכרת איפה ראיתי את זה, הודעה של איזה ישראלי שמחפש מישהו לעשות איתו קרוס קאנטרי כזה, לחצות את צרפת ברכב עד מרסי, ומשם להפליג באונייה הביתה. הוא שילם את זה בתנאי שאני חלוק איתו נהיגה. וכך עשינו. לילה אחד אפילו ישנו במכונית, מוטלים, פונדקי דרכים, והאונייה במרסי, וחזרנו ארצה, והכל היה בסדר, עד שיום אחד זומנתי למשטרה. מה קרה? מסתבר שהוא הבריח בדלת דברים, ולא פאות נוכריות, כמו שהוא אמר בעדותו, אלא, או שהפעם היא זה כן היה פאות נוכריות, ואחר כך סמים, אני לא יודעת, מצאו את הטלפון שלי ברשימת הטלפונים שלו, וזימנו אותי, ואני אידיוט, עוד הייתי עם ג'וינט כשבאתי למשטרה, ואז הבנתי שזה לא כל כך כדאי, אולי יחפשו עליי, עוד לא ידעתי על מה קוראים לי. הורדתי את זה באסלה, הצטערתי על כל גרם ששחה במים, וזהו, ידעתי ארצה, ואז חזרתי ללימודים באוניברסיטת תל אביב, בחוג לתיאטרון שכבר היה, הייתי בשנה עם ססון גבאי, היו לנו מורים נפלאים, ואחר כך ניסיתי להתקבל לשיער, והצליחותי, לא בגלל ששרתי מי יודע מה יפה, אלא בגלל שהיה לי שיער עד הברכיים, וזה מאוד התאים להפקה. כן. והייתי שם נערת שבט, והתפשטתי בשיר המתאים, ושלחו אותי ללמוד זמרה אצל חנה הכהן, והיא העבירה אותי לתלמידתה רוחלה הוכמן, ולמדתי לשיר, אבל זה לא הצליח, כי אין לי מנעד. וזה עשה לאנשים דברים.
את נחשבת ילדה רעה של כל ישראל. כן, כי עשיתי כל מיני אמירות פוליטיות ואמירות שטוטניקיות, אם כי האמירה השטוטניקית הגדולה הראשונה שעשתה רעש בעיתונות הייתה על הנוחיותים, על בתי השימוש ברדיו. שני בית שימושים. נכון, אבל המילה נוחיותים נכנסה למילון של נתיבה בן יהודה ודן בן אמוץ כרך בית, בתור מילה שחידשתי בשפה העברית. מצד אחד, הנוחיותים, זו הייתה יציאה של הומור, אני חשבתי שזה מצחיק. מצד שני, כל ההערות הפוליטיות היו הכרח קיומי שלי, וידעתי שאני אספוג. אני צריכה לפתוח תוכנית ברשת ג' והחדשות מספרים שחיילים חפרו בור עם דחפור וקברו בתוכו חיים 4 או 5 פלסטינים. איך אני יכולה לא להגיב ולעבור? כלום לא קרה, אמא נשרפת על הגג, הכל כרגיל, אי אפשר ולא צריך, והיום זה לא נעשה. אבל אז זה היה קשה למערכת להכיל. אז הייתי מוכנה לספוג את העונש, לפעמים השעיה קצרה. תמיד מכתבים זוהמים מדן כנר לתיק האישי. התיק שלי הוא ענקי. בזכות זה הוא לא אפשר לי לקרוא חדשות. כאילו הוא פחד שאני אגיד ראש הממשלה ושר הביטחון מר יאסר ערפאת. מה אני יכולה להגיד יותר? הוא לא אישר לי. המון שנים לא הורשיתי לקרוא חדשות, למרות שכבר נחשבתי קריינית פרופר טובה. אני לא מדברת על מגישה, אבל קריינית פרופר של טקסטים. בתוכנית הלילה. עם פאר, אמנון פאר. ט"ו באב, הוא יושב עם סקסולוגית ועם יועצת מין, והם מדברים על אהבה ועל לעשות אהבה. והוא שואל אותי בתום החדשות, איך אני חוגגת את ט"ו באב. אמרתי לו, אני מצפה לשי שיחזור מבית החולים, כדי שנוכל להזדיין. מה אמרתי שונה מהם? ומה זה שונה? אבל רעש נוצר. אני לא כועסת על הדברים האלה. אני מבינה שזה קשה בשנת, לא זוכרת מתי זה היה אפילו. כן, כשכבר קראתי חדשות, אז זה כבר היה בטח 90. זה היה אפילו יותר מאוחר, לדעתי. 90 ומשהו. כן, לקראת שנות ה-2000, לדעתי. כן, אבל לא, עדיין לא אמרו להזדיין. גם היום לא אומרים להזדיין. אחר כך, כשהייתי ברדיו ירושלים, דיברנו על שרון סטון, בסרט שהיא מחליפה רגל, ורואים את ה... whatever, ואמרתי כוס. אז אוקיי. שם לא ישעו אותי על זה. טוב, זה... שם אולי קנו אותי בגלל זה. בגלל זה, בדיוק. כן. כל ישראל מירושלים, שלום רב. השעה 8, והנה החדשות מפי שמירה אימבר. וזה סוף החדשות מכל ישראל.